עצובים היום, אבל מרגישים גם הקלה גדולה על הסבל הרב שעבר ונגמר. אני חושב שאת יכולה להסתכל היום ולחייך חיוך גדול ומנצח על המשפחה שעמדה מאחורייך ולצידך באהבה גדולה. לכי לשלום, תנוחי לשלום, ועל משכבך יהי שלום. ואנחנו נזכור בעיקר את הדברים הרבים והטובים ואת הרגעים הגדולים שהיו איתך. אמא שלי, ברגע שנפרדתי ממך, יש בי מאבק בין ההיגיון לרגש. ההיגיון שאומר שאת לא סובלת, ורגש שמקשה להיפרד, מציב זיכרונות אינסוף. תם התקופה. את היית בשבילי דמות להרצה, נחישות אין קץ, והסתכלות שהיא תמיד קדימה. אין מקום לרגשות של נחיתות ומסכנות. שאבתי הרבה לאורך השנים מן הראייה והנחישות הזאת שתורמת לי רבות ועוזרת לי בכל מצב לראות את ההתקדמות ואיתן ההצלחות. אמא שלי, הרבה שנים שלא אמרתי את צמד המילים הזה. צמד מילים שמסמן כל כך הרבה דברים. זיכרונות ותחושות עבורי. צמד מילים שאני גאה מאוד להרגיש ולומר אותו. במעבר של ענת ושלי לגור בתל אביב, זכינו לגור איתכם במשך 3 חודשים. 3 חודשים שהם מתנה. עד היום התייחסתי לתקופה הזו כפרידה מאבא. היום חשוב לי לומר ש3 החודשים הללו במחיצתכם לימדו אותי עד כמה הקשר ביניכם חזק. המסירות שלך, העמידה שלך לצידו יומם וליל, ההתייחסות הרצינית שלך לכל שינוי אצלו, והקרבה עצמית שנדמה שלא הייתה יכולה להיות אחרת, ראויה להערצה. כשנפרדנו מאבא, התחלת לשחרר את האחריות. אני זוכר שיחה אחת שבה אמרת שאין לך סבלנות לבשל יותר. דבר שאהבת היה כל כך בסיסי עבורך. זיכרון מיני רבים שאני זוכר לאחר לכתוב, שהיינו מגיעים מדי יום אל הבית בבת ים בכדי להיות איתך, שלא תהיי לבד, ואיך כל פעם שנפרדנו ממך והלכנו לביתנו, הלב שלנו נקרע. לאחר תקופה זו, והקרבה שהביינה אותך, ניסים החליט שתעברי לגור איתם. אני זוכר כל פרט מהמהלכים שקדמו למעבר. אני מוצא את עצמי עד לרגע זה רואה בדבר שניסים עשה אצילות נפש, של יעל, של ניסים, של הילדים. אני מוצא את עצמי עד רגע זה מתפעם מהמסירות של אור לידייך. אמא שלי, אתמול שנפרדנו ממך, חזיתי בך שלווה. משתדל מאוד לראות את השלווה הזאת לצד הנחישות והמסירות שאפיינו אותך. אני מאושר באדם שזכיתי להורים נפלאים, כמוך וכמו אבא. אחים מדהימים, משפחה מורחבת נפלאה, ענת הילדים וכולם. במשך יותר משנתיים זכית לטיפולה המסור של שרדנה, שכל דודתי נתונה אליה, מי שעבורנו כמו בת משפחה, באהבה גדולה איתה. נפרד ממך סבתא אמא אהובה. נפרד ממך, כשם שמך ככה היא טובה על כולם. היום שאת מוקפת במשפחתך, בנותייך, בנייך, הקטנים, הקלות, הנכדים שכל כך אוהבים אותך, ואומר לך סבתא אמא אהובה, אנחנו כולם משחררים אותך, תפילי את דרכך, לכי לנוח. פנית יחד עם סבא ציון משפחה לתפארת. לכי ונושיט לך יד. הגיע הזמן לנוח. קיבלת אותי למשפחתך שאני בגיל 17 עם השטויות והבנות של הגיל הזה. קיבלת אותי ללא תנאי עם חום ואהבה. והיית לי גם לאמא. בפחות מהצבא הייתי מכבד את המדים. סבא ציון היה מכין לנו גבינה מלוכה במים חמים, קצר ובשר, ואת את השיזק ממולא באורז שכל כך אהבתי. כשנולדו בנותיי מחד אמור, עד לסבא ציון הייתם נוסעים באוטובוס שעות עד יחיעם הרחוקה כדי לעזור ולתמוך. וכך כאן, סבתא אמא אהובה, תמיד את אהובה, כשם שמך תמיד. הגיע הזמן לנוח, לכי לדרכך. תודה אהובה.
אני מדבר פה בשם אור הסבג, אמא שלי שתיבדל לחיים ארוכים, שנמצאת בארצות הברית ולא יכלה להגיע. לפני 3 ימים אמא חלמה חלום, ובחלום בבא הגיע לבקר אותה. אמא שמחה לקראתו ושאלה למה הגעת. הוא אמר לה, באתי לאסוף את אהובה לטיול. אמא רצתה להכין לו קפה ומצאה בכוס שבורה. אי אפשר למצוא קפה פנימה. ואז דודה אהובה הצטרפה אליו. הייתה לבושה בבגדים מפוארים, כולה יפה וזוהרת, ביחד הם עזבו. אמא התעוררה ודאגה כל כך שהגיע הסוף, ואכן באותו זמן כבר היו מסביבה ילדים בבית החולים. מי יכל להגיד עליה משהו לא טוב? מי התחרה בה במסירות, באהבה, בנתינה, בכוח הרצון? את כל כולה היא ביטלה בשביל האחרים, כמו צדיקה התהלכה פה, אישה קטנה וכולה אהבה. בתור ילד כל הזמן בילינו אצלה, בדירה קטנה בשיכון בבת ים, ששם גידלה משפחה לתפארת. שום מחסור לא הרגשתי שביקרתי אותה, שום דבר. האהבה והחוכמה שהיא נתנה שם אפשר היה להחזיק את העיר שלמה. אני זוכר שאמא נסעה לחו"ל, הייתי ילד בן 12, חליתי מאוד. אמא לא הייתה בארץ, שלחו אותי לדודה אהובה שתטפל בי. אני זוכר את עצמי בסלון, קודח מחום, מתעורר בלילות, והיא יושבת שם לידי על כורסה, בלי ללכת לישון, מחליפה מטליות רטובות על הראש שלי, שירד החום, דואגת שדוד ציון עליו השלום יביא לי מהמכולת את השתייה שאני אוהב, ויושבת לראות איך אני שותה בקבוק, מבשלת כל מה שאני ארצה לאכול, רק תאכל, שום דבר לא עניין אותה עד שהבראתי, כאילו אין לה שום דבר אחר לעשות. מי שזכה להכיר אותה זכה לראות בצורה מושלמת מה זה אמא, מה זאת אהבה, מה זאת מסירות. הטוב שלה היה כל כך גדול שהעבירה אותו לילדים שלה. הם לא שכחו לה את זה עד הרגע האחרון, טיפלו בה במסירות שאי אפשר לתאר, בסבלנות קץ, באהבה והקרבה עצומה, והמשפחות שלהם איתנו מסביבה עד הסוף. אהובה שהשם שלה כל כך התאים לה, נתנה אהבה בלי גבול וקיבלה אהבה בלי גבול. מי ייתן והקדוש ברוך הוא, שדאג לך כל כך, באמצעות הילדים שלך ימשיך ללוות ולשמור עלייך. תודה רבה דודה אהובה, יהי זכרך ברוך.